תקשיבו, יש לי רעיון. אולי כל אחד תגיד דברים טובים על חדרה, ננסה לחשוב. אפשר היה שמיים וממול ים כחול, לפעמים אתה חי פה. יש בחדרה גם הרבה מקומות בילוי. יש קניונים, יש ים, יש גני שעשועים. נכון, גם חדרה זכתה בפרס חינוך. ומה עוד? יש גם תנועות נוער ומחנכים. נכון, ויש גם מקומות ירוקים, כמו יער חדרה, כנסים. אבל איך נכניס את הכל בקליפ של 2 דקות? אני גרה מול המים והאופק רחוק וגבוהים השמיים והים הוא עמוק. יש לה יופי פותח של לקבוץ מלחמה, פה גדלים מספי זעם בין פרחי נחמה. כאן יודעות בנות, יש לי הפתעה בשבילכן. צילמתי את הכל וזה יהיה הקליפ שלנו. כאן בוכות העיניים כבר שנים מעצמן, בוכות מעצמן. אני גרה מול המים ונופים שכבר מספרים לי בינתיים איך הפכו לעפר. כאן תמצא בכל אבן גם שרידי חלומות, כאן עושים את הסבל בתוך סל השמחות, כאן שותים את הצער בגביעי אהבה, כאן שרים שירי סער בין תפילות השקפה.